תינוק לא צריך לאכול ב-12 שעות הראשונות. מה זה השטויות האלה? תינוקות צריכים לאכול. כמה בדיוק? לפי סימני הרעב והשובע שלהם. אני יודעת שאתן רוצות תשובה עניינית. אוקיי. אז בגדול, בין 8 ל-12 פעמים ביממה מרגע הלידה. השעות אחרי לידה הן שעות יקרות לך ולתינוק שלך. דמייני תינוק בן יומו עטוף בשתי שכבות, מתחת לשמיכת פוך או 2 וכובע. כל המשפחה מתלהבת, איזה ילד טוב, איך הוא ישן טוב, אל תעירי אותו. השעות עוברות ופתאום הבכי. ואולי עכשיו אמצע הלילה, ואת רוצה להעניק, אבל לא ממש ניסית עד עכשיו, ואנחנו לא יודעות מה לעשות. כולם בלחץ. ומכאן הדרך לבקבוק קצרה, ובצדק. אוכל יותר חשוב משינה. ולזכור, אנחנו מדברות רק על היממה הראשונה, כן? אחרי ששלק את הבקבוק, את חושבת, איך הוא היה רעב? אמא, הרבתי אותו. וכך מתחיל לגדול לו כדור השלג. אז הנה 3 טיפים זריזים ליממה הראשונה. אור לאור. אם יש לכם אפשרות, מומלץ לבלות את השעות הראשונות באור לאור. כך תראו את סימני הרעב של התינוק שלכם בצורה ברורה, ותוכלו לתרגל את החיבור להנקה. על החשיבות של המגע שלכם יש לי סרטון שלם. תינוקות מלידה צריכים לאכול ארוחות קטנות ותכופות. ביממה הראשונה אוכלים כמות של בין 5 ל-7 מיליליטר כל 2-3, כגודל האגרוף שלו. אם אתן לא יכולות או רוצות להעניק, תתחילו לתרגל סחיטה ידנית של הקולוסטרום. מה שיוצא זה נהדר. כל טיפה זהב, דגש על טיפות, וכל טיפה קוראת לבאה בתור. ומסחיטה לסחיטה זה נהיה קל יותר. עכשיו, אחרי שצלחת את 12 שעות הראשונות והיקרות, את כבר פזמניקית, קטן עלייך. מוכנה להמשך? אל תדאגי, יש עוד סרטונים בדרך. הטבע עובד איתך, ובגדול, אם התינוק שלך באור לאור, הוא יראה לך את סימני הרעב בצורה טבעית וזורמת. הם אפילו יודעים לנוק מתוך שינה.